תניה ליום כ"ב מנחם אב שנה מעוברת. אתמול התחלנו את החצי הראשון של סימן וב באיגרת הקודש ודיברנו על עבודת השם מתוך רחמנות, שבאדם מתבונן בגדולת השם ועד כמה הנשמה שלו ירדה מטה מטה, על ידי זה הוא מעורר רחמים על הנשמה שלו וזה מעורר אותו לעבודת השם. היום אדמו"ר הזקן ימשיך ויגיד שיש בית בחינות עכשיו בעבודת השם, בית דרגות באהבה ויראה, וכדי להגיע לדרגה העליונה יותר זה דווקא על ידי רחמים, ונראה בסוף שכדי לעורר את זה בפועל זה דווקא על ידי מתן צדקה. נמצאים בעמוד 220 בחלק העליון. והנה מודעת זאת ידוע דיש בית מיני תחילו ורחימו, יש שני דרגות בתחילו ורחימו בעירה ואהבה. הראשונות, הדרגה הראשונה זה אהבה ועירה, איזה? אין הנולדות מהתבונה והדעת בגדולת השם, זה מה שמגיע מההתבוננות של האדם בגדולת השם ובדברים המביאים לידי אהבת השם ועירתו, כמו שלמדנו בפרקים האחרונים של החלק הראשון בתניה, שמתבוננים כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, שהוא החיים שלנו, כל ההתבוננויות האלה, התבוננות בשכל שמעוררת עירה ואהבה. אז זה הדרגה הראשונה בתחילו ורחימו. הדרגה השנייה והאחרונות הן הבאות אחר כך מלמעלה בבחינת מתנה. יש דרגה יותר נעלית שאחרי שבאדם הגיע לשלמות של עירה ואהבה שהגיעו מתוך התבוננות, עכשיו הקדוש ברוך הוא נותן לו מתנה מלמעלה, דרגה עוד יותר נעלית של עירה ואהבה. וכמו שנדבר במקום אחר על הפסוק עבודת מתנה אתן את כהונתכם, למדנו את זה בפרק י' בחלק הראשון של התניה, שמי שהגיע לדרגה הגבוהה הזאת, הקדוש ברוך הוא נותן לו מתנה מלמעלה להרגיש כאלה דרגות נעלות של אהבה ויראה, שהיא מידת אהבה וכן הוא גם כן ביראה. והנה ודאי אין ארוך כלל בין הראשונות שהן תולדות השכל הנברא לגבי האחרונות שהן מעבורו יתברך שמו. בוודאי שהדרגה השנייה, מתנה מהקדוש ברוך הוא, היא הרבה יותר נעלית מהדרגה שהוא הגיע אליה על ידי השכל, כי השכל סך הכל הוא שכל נברא, הוא שכל מוגבל, אז יש גבול עד כמה יכול להיות אהבה שנולדת מהשכל, אבל מה שמגיע מתנה מהקדוש ברוך הוא בוודאי שזה נעלה הרבה יותר. ולכן הן הן הנקראות בשם אמת, כי חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, שהוא אמת האמיתי, וכל האמת שבנבראים כלא חשיב יקמי. האמת האמיתית שיש זה הקדוש ברוך הוא, וכל אמת של נברא היא לא מתקרבת, היא כלא חשובה, כלא ככלום לפני הקדוש ברוך הוא, כי האמת שלו היא הרבה יותר נעלית. לכן גם אומרים, כתוב בירושלמי על המילה אמת, שהאותיות א' מ' ת' זה האות הראשונה, האות האמצעית והאחרונה של א' ב', להראות את הנצחיות שבאמת, שהיא תמיד נשארת אותו דבר, התחלה, אמצע וסוף. אך איזה הדרך שיזכה האדם לאמת השם, איך באמת מגיעים לדרגה הזאת? כי הרי בפרק י' שקודם אמרנו ששם התבהר העניין הזה של עבודת מתנה אתן את כהונתכם, שם כתוב שזה דרגה מאוד מאוד נעלית להגיע לדרגות כאלה של עירה ואהבה, זה דרגה של צדיקים, איפה זה שייך אלינו? אומר אדמו"ר הזקן, הנה הוא על ידי שיעורר רחמים רבים לפני השם, כמו שהסברנו אתמול, על הניצות שבנפשו, שהיא מידתו של יעקב, מבריח מהקצה אל הקצה, דהיינו מרום המעלות עד למטה מטה, זה המעלה של יעקב, המעלה של מידת הרחמנות, שגם אדם רגיל יכול להמשיך את הדרגות הנעלות האלה, להמשיך אמת השם לעולם השפל הזה, החשוך. וכמו שכתוב, כי ישב בחושך, הווי אור לי, שהקדוש ברוך הוא, אפשר להמשיך למטה את האור שלו גם בחושך, וזהו פסוק נוסף שהוא מצטט שמבהיר את הנקודה, וזהו כי גבר עלינו חסדו חולו, שהחסד גובר, ואפשר לגלות פה בעולם החשוך הזה את האור של הקדוש ברוך הוא. אך התעוררות רחמים רבים לפני השם, צריך להיות גם כן באמת, וגם כשהוא באמת שלו, איך יוכל על ידי אמת שלו לעורר רחמים עליונים מאמת השם? הרי אמרנו שהאמת של הקדוש ברוך הוא היא בעין ארוך מהאמת שלנו, אז איך אדם בכל זאת יעורר את נקודת האמת שבו, שתוכלל להמשיך את הרחמים הרבים, את האמת העליונה של הקדוש ברוך הוא? באמת זה דרגה קשה וגבוהה להגיע אליה. אז אומר אדמו"ר הזקן, יש עצה, איך בכל זאת כל אחד יכול להגיע לזה? אך העצה לזה היא מידת הצדקה. על ידי שאדם נותן צדקה הוא יכול להמשיך את מידת האמת הזאת, שהיא מידת הרחמים על מן דלייטלי מגרמי, מרחמים על מישהו שאין לו כלום מעצמו, להחיות רוח שפלים חול ומחיים בן אדם,
ובהתערות הדלטטה על ידי התעוררות של האדם כאן למטה לתת צדקה, התערות הדלאלה הוא מעורר שגם הקדוש ברוך הוא מלמעלה גם כן כביכול ייתן לנו צדקה. אנחנו מחיים אדם כאן למטה, הקדוש ברוך הוא יחיה אותנו בחזרה. השם מעורר ישנים ומקיץ נרדמים הם בחינת רחמים רבים וחסדים עליונים הנעלמים לצאת מהאלם אל הגילוי. אנחנו מרחמים על יהודי אחר ונותנים לו צדקה, אז הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו ונותן לנו את מידת הרחמים, נותן לנו את מידת האמת להגיע לדרגות הנעלות האלה בעבודת השם. מקיץ נרדמים הם בחינת רחמים רבים וחסדים עליונים הנעלמים לצאת מהאלם אל הגילוי, והערה רבה לאור באור החיים אמת הווי לעולם. וזהו לשון זריעה נאמר בצדקה, להצמיח אמת העליון אמת השם. לכן גם על צדקה נאמר זריעה, כי כשנותנים את הצדקה זה כמו לזרוע באדמה, ומה צומח? מצמיחים את האמת, אמת השם, ובפרט איפה זה הכי בא לידי ביטוי? בצדקה וחסד של אמת שעושים עם ארץ הקודש, תיבנה ותיכונן במהרה בימינו אמן. זה בא עוד יותר לידי ביטוי שהצדקה נותנים אותה דווקא בארץ הקודש, לקיים מה שכתוב אמת מארץ תצמח. מדובר על הארץ העליונה, ארץ התחתונה, זה בא לידי ביטוי דווקא באיזה ארץ? בארץ ישראל, על ידי זריעת הצדקה בה וחסד ורחמים רבים הנאספים ונלקטים לתוכה, הם מעוררים גם כן חסדים עליונים הצפונים ונעלמים. בנוסח אחר מוסיפים את המילה בה, זאת אומרת דווקא על ידי זריעת הצדקה בארץ, בארץ הקודש, דווקא אז זה ממשיך את הדרגות הכי נעלות של רחמים עליונים על האדם, ואז הוא יוכל להגיע לכל הדרגות הנפלאות בעבודת השם שדיברנו עליהם קודם. כמו שכתוב, אשר צפנת חולו, הפסוק אומר, מה רב תופך אשר צפנת לכוננה ולהקימה, וזהו שכתוב, בצדקה תכונני. ולכן דווקא על ידי צדקה האדם יוכל להגיע לדרגות הכי נעלות בעבודת השם. עד כאן נתניה להיום.